ב-1 בספטמבר 1953, ויליאם סקוביל השתמש במלחציים ידניים ובמסור קידוח זול כדי לקדוח לתוך הגולגולת של בחור צעיר, לחתוך חלקים חשובים מהמוח שלו ולשאוב אותם החוצה דרך צינור מתכת. אבל זו לא הייתה סצנה מסרט אימה או מדוח משטרתי מחריד. דוקטור סקוביל היה אחד ממנתחי המוח המוכרים ביותר בתקופתו, והבחור הצעיר היה הנרי מולייסון, המטופל המפורסם שמכונה HM, שהמקרה שלו סיפק תובנות מדהימות על דרכי הפעולה של המוח שלנו. בילדותו, הנרי סדק את הגולגולת שלו בתאונה, ובמהרה החל לסבול מהתקפי אפילפסיה ולאבד את ההכרה והשליטה בתפקודי הגוף. אחרי שנים של התקפים דחופים שבהן אפילו נשר מהתיכון, הצעיר הנואש פנה לדוקטור סקוביל, רופא נועז שהיה ידוע בניתוחים מסוכנים. ניתוחים לכריתה חלקית של האונה שימשו במשך עשרות שנים לטיפול בחולי נפש, בהתאם לתפיסה שתפקודים נפשיים היו קשורים ישירות לאזורים המתאימים במוח. לאחר שהשתמש בהם בהצלחה להפחתת התקפים בחולים פסיכוטיים, סקוביל החליט להסיר את ההיפוקמפוס של HM, שהוא חלק מהמערכת הלימבית שקשור לרגש, אבל תפקודו לא היה ידוע. בהתחלה נראה שהניתוח הצליח. ההתקפים של HM כמעט נעלמו בלי שינוי באישיות, ומנת המשכל שלו אפילו השתפרה. אבל הייתה בעיה אחת, הזיכרון שלו נפגע. מלבד עיבוד רוב הזיכרונות שלו מהעשור הקודם, HM לא הצליח ליצור זיכרונות חדשים, שכח מה היה היום בשבוע, חזר על הערות, ואפילו אכל כמה ארוחות ברצף. כשסקוביל סיפר למומחה אחר, ויילדר פנפילד, על התוצאות, הוא שלח דוקטורנטית בשם ברנדה מילנר לחקור את HM בבית הוריו, שבו העביר את זמנו בעבודות מזדמנות, וצפייה בסרטים קלאסיים בפעם הראשונה שוב ושוב. מה שהיא גילתה בסדרת בדיקות וראיונות, לא רק תרם רבות לחקר הזיכרון. הממצאים שלה הגדירו מחדש את המושג זיכרון. אחד מהממצאים של מילנר הבהיר עובדה ברורה. למרות ש-HM לא הצליח ליצור זיכרונות חדשים, הוא עדיין יחסן מספיק מידע בטווח המיידי כדי לסיים משפט או למצוא את השירותים. כשמילנר הציגה לו מספר אקראי, הוא הצליח לזכור אותו במשך 15 דקות על ידי חזרה עליו בקצב קבוע. אבל רק 5 דקות מאוחר יותר, הוא שכח שהבדיקה בכלל התקיימה. חוקרי מוח ראו את הזיכרון כמכלול אחד, שלמעשה זהה כולו ומאוחסן בכל האזורים במוח. התוצאה של מילנר היו לא רק הראייה הראשונה להבחנה המוכרת כיום בין זיכרון לטווח קצר וזיכרון לטווח ארוך, אלא גם הראו שכל אחד מהם משתמש באזורים שונים במוח. כיום ידוע שיצירת זיכרון כוללת כמה שלבים. אחרי שהמידע החושי המיידי מתועד באופן זמני על ידי נוירונים בקליפת המוח, הוא עובר להיפוקמפוס שבו חלבונים מיוחדים פועלים לחיזוק הקשרים הסימפטיים בקליפת המוח. אם החוויה הייתה חזקה מספיק, או שאנחנו נזכרים בה מדי פעם בימים הראשונים, ההיפוקמפוס מעביר את הזיכרון חזרה לקליפת המוח לאחסון קבוע. המוח של HM הצליח ליצור את הרשמים הראשוניים, אבל בלי היפוקמפוס שיגבש את הזיכרון הזה, הם נמחקו כמו ציורים בחול. אבל זה לא היה ההבדל היחיד בזיכרון שמילנר מצאה. בניסוי שהפך למפורסם, היא ביקשה מ-HM לצייר כוכב שלישי במרווח הצר בין קווי המתאר של 2 כוכבים בעלי מרכז משותף, בזמן שהוא ראה את הנייר והעיפרון שלו רק דרך מראה. כמו כל אחד שמבצע משימה מורכבת בפעם הראשונה, הביצועים שלו היו גרועים, אבל באופן מפתיע, ביצועיו השתפרו בניסיונות הבאים, למרות שהוא לא זכר את הניסיונות הקודמים. אזורי התנועה הלא מודעים שלו זכרו את מה שהמוח המודע שכח. מילנר גילתה שהזיכרון המפורש של שמות, תאריכים ועובדות שונה מהזיכרון המרומז של רכיבה על אופניים או כתיבת החתימה שלנו. וכיום ידוע שהזיכרון המרומז מסתמך יותר על גרעיני הבסיס והמוח הקטן, מבנים שנשארו שלמים במוחו של HM. ההבחנה הזו בין לדעת מה ללדעת איך עומדת בבסיס כל מחקר הזיכרון מאז. HM נפטר בגיל 82 אחרי חיים שקטים שעברו בעיקר במוסד סיעודי. לאורך השנים הוא נבדק על ידי יותר מ-100 חוקרי מוח, שהפכו את מוחו למוח הנחקר ביותר בהיסטוריה. לאחר מותו, המוח שלו נשמר ונסרק, ואז הוא נחתך ליותר מ-2,000 פרוסות נפרדות, וצולם כדי ליצור מפה דיגיטלית עד לרמה של נוירונים בודדים. התהליך בוצע בשידור חי לעיני 400,000 איש. למרות ש-HM העביר את רוב חייו בשכחה,
הוא עצמו והתרומה שלו להבנת הזיכרון ייזכרו בדורות הבאים. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולימדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.